ברוכים הבאים לעוד פרק של פודקאסט הפודיום כאן בביתן הברכה שבכיכר המדינה. הפרק עם הופמן, בשיתוף ביר גרדן, גינת שחר, בעגה הבווארית, שם אתם תשבו בכיף על ספסלי עץ ארוכים. תאזינו לאחלה מוזיקה, תאכלו דברים מאוד טובים, הופמן עד. מסכים, כן. תשתו בירה גרוולית קרה וטעימה מהחבית, תשתו באחריות אגב, וכן, גם תצפו בכדורגל, בספורט בכלל. אז איפה זה? יש לכם שני סניפים לעשות את כל הטוב הזה, בקניון שרונים, בהוד השרון, ובמתחם שרונה בתל אביב. שוב, שרה שרה שרה, שיר שמח, לא קל, כן. אז בירה טובה, יש בהרבה מקומות אוכל כזה אולי גם, וטעמנו, מוזיקה סבבה, הכל טוב, עיצוב יפה, נכון, אבל הערך המוסף של החבר'ה, האירוח. ועל זה גם אנחנו יכולים להעיד. אתם תרגישו בערך כמו בסלון, אם הסלון שלכם היה מגניב. Uh, למי זה מומלץ? פר לכולם, חיילים בני 20 מהקריה, הייטקיסטים המשרדים בעזריאלי, פנסיונרים בני 70 בדאבל דייט או טריפל, אנחנו זורמים. חגיגות יום הולדת, ארוחות משפחתיות בשישי בערב, שבת בצהריים, מסיבת רווקים של הופמן, תמיד אפשר להוסיף. <אל> דייטים ראשונים עם אין נישואין. בקיצור, אירועי חברה. האזנה לפודקאסט שיהיה, בקיצור יש מלא מלא אופציות. Uh, והכי חשובות אותו, ה-Champions League חוזרת, אז תתחילו להתכונן כי בשני הסניפים, גם בהוד השרון וגם בתל אביב, אתם, וגם אנחנו לפעמים, נצפה שם במשחקים. תבואו, צפו איתנו. מעבר לכך, מדובר במסך ענק HD, סאונד מעולה, זה השילוב האולטימטיבי בין בירה ונקנקיה, ושולחנות אבירים. הרי מי כמונו יודע, אין כמו להוריד שלוק גדול של בירה קרה ולדפוק על השולחן בלי לפחד שהוא יתפרק, בדיוק ברגע הוא כבר יבקיע. יאללה. יאללה, ביר גרדן. לבוא, לא להתבלבל עם ביר גרדן אחרים, אנחנו מדברים על ביר גרדן של פאולנר. שני, סניפ, שני סניפים. הוד השרון, קניון שרונים, שרונים, ובקפלן 30, שרונה, יפה. ותל אביב. טעים, הרבה כיף נשבע לכם. פרקי השבוע בפודקאסט, לא לפספס, דני בונדר ממליץ מאוד. ופרק שבו הקראתי uh, את הטור של קובי והמחזור ה-20 של uh, ליגת עם uh, ניר צדוק ואורוזן, ועכשיו אבישי זיו, איתי, תן בראש! אז אם אתה בעצמך מתבלבל אוף פאנל, כן. הסיכום הענייני זה שאנחנו לרוב בימי שני כשאין צ'מפיונס, בימי חמישי שאין צ'מפיונס, אבל בשבוע שבו אין צ'מפיונס אבל יש מילואים, איי, איי, אנחנו איי. צריכים לחזור לחבישי המסורתי לפורע. שמרת לחורה. עלינו? שמרת עלינו? לא הרגשת בטוח? ו... האמת שכן, ישנת, ישנתי טוב. ישנת טוב, יא, אני דווקא לא ישן טוב. Uh, הרבה הרבה uh, זמן זה אתה יודע עכשיו עם השניים זה כזה סטטיסטיקה, אחד מתעורר אבל בסדר אני לא מתלונן ואולי אם נזדרז יהיה לי שנץ לא בטוח, okay, אוקיי, לא, זה לא. בטוח. תודה רבה לכם, שטנס. אז uh, קודם כל שוב אנחנו עושים את בוחרים את ה11 כן. של uh, השבוע בכדורגל העולמי לפי תפקידים זרמו איתנו לפעמים נהנדס כן. כמה דברים, uh, יש לך דיווח ריצה לפני שנתחיל? כן, הייתי בסוף השבוע שעבר, זאת אומרת, לפני חמישה ימים בערבה, היה מרוץ שליחים. והמרוץ הזה נדחה, שבועיים קודם לכן היה את הסופה. כן. אז אמרו, נדחה את זה בשבועיים, וגם בשבוע שעבר, מי שזוכר, היה מזג אוויר מאוד מאוד חורפי, וטעינו, ידחו, לא ידחו, ידחו, לא ידחו, לא דחו. בסוף זה היה ריצה של 100 קילומטר, אני רצתי את השלושה קטעים האחרונים, זה 30 ומשהו קילומטר. והיה טייפון, היה טייפון, כמעט עפתי. חזרה לצפון. אתה רזה מדי. אה, לא, תקשיב, רוחות, ברד, שקלו לעצור באמצע בסוף זה, סיימנו, היה ממש ממש נחמד. אגב, הערבה, פנטסטי. אני רוצה. יאללה. אמא שלי חוגגת יום הולדת הגול, וזה החלום שלה, אנחנו נראה לי לא נגשים אותו, אבל ננסה להגשים אותו בדרך אחרת. אה, טניס גם היה? כן, בואנה... קצת אה... לפני, רגע, לפני שהקלטנו, אה, מותר ל... זה מכבד להגיד שג'וקוביץ' תיטה איתו, עם פדרר תשמע, מה מש... ש... יפה, זה מה שקרה, אבל uh, מה שמדהים זה שדווקא פדרר, אתה אומר, רגליים אין לו כמו פעם, הרי הוא מבוגר, ידיים גם אין לו, כושר גופני גם אין לו, יש לו את הראש, את המנטליות, זה אתה יודע, לא רק ש... אתה לא... אומר שאתה מוביל 5-2, אתה סוגר. יפה, ודווקא בתקופה הזאת שהוא צריך להילחם על התואר ה-21 שלו, uh, הוא הרבה פעמים נכנע לראש שלו. ופה הוא הוביל 5-2 מול ג'וקוביץ', שבר את ההגשות שלו פעמיים, גם ג'וקוביץ' שבר וזה, במערכה הראשונה אני מדבר, איך שהוא הצליח לגרור אותה לשובר שוויון, שם הוא לא היה בכיוון בכלל, ומאותו רגע זה היה ברור שאין לו שום סיכוי. אה, ואחרי זה ג'וקוביץ' מול טים, ובתוך המשולש הזה, פדר נדל ג'וקוביץ', השניים למעלה צריכים להתחיל לדאוג, למה הסרבי לא מפסיד סרבים. או, סתם. אהבתי, זה היה הומור מאוד אה, מאוד מאוד גבוה. מאוד נמוך, מאוד נמוך. נמוך. אגב, טים אה... זה היה יפה. מה, טים טים? טים טים, ראיתי את הסוף. כן, זה הולך להיות מר גדול, בנשים, אגב, יכל על הפתעות, סופיה קנין אמריקאית מול גרבניניה מוגרוסה, הספרדיה שחוזרת לעצמה, אז יכולות להיות פה שתי הפתעות גדולות, יכול להיות מיינסטרים והפתעה. אבל אחלה טורניר לפתוח איתו את השנה, כמי שמאוד אוהב טניס ורואה את חואן מרטין דל פוטרו, אתה מחבב. שכולו עם אה, ברגים בברכיים, אז אה, צריך להסתפק בדברים האחרים. כן, יום ראשון יש גם אה, סופרבול, אז אה. כל אחד יש לו כן? מה שהוא רוצה, שאפשר גם. אה, בוא נתחיל. כן. בשער קובי בריינט. כן, צריך אני, להתחיל. אה... אני יכול להתחיל? יאללה. אז קודם כל, מי שעוד לא האזין, את הפוסט-טור שכתבתי מהמילואים על ספסל, עם הטלפון, גם הקראתי. Uh, זה, uh, עשינו פודקאסט uh, בוא נגיד, לא בתנאי, uh, אני לא הייתי באולפן, ואם uh, היו שם איזה שהן הפרעות, uh, מצטער לדעתי, יחסית לאיפה שישבתי בזמן ההקלטה, זה לא פחות מנפלא, תודות לאיתי והטכנולוגיה, טכנולוגית קו השער שלו. אני אוסיף ואומר, כי, כי שוב, אנחנו נארגן איזה פרק על קובי באיזה מין זווית והכל, אבל עד שיוצא, אני כל פעם רוצה להגיד עוד קצת דברים, לנצל את הפלטפורמה. זה מאוד כזה, כאילו זה לא עוזב אותי. זה לא עוזב אותי, אתמול שלחתי לך הודעה, אני לא זוכר מתי. שתיים וחצי בלילה. בוא נגיד שארבע שעות פחות אני יושב ורואה סרטונים, וזה, ובדרך כלל אני כשיש משהו, כאילו מורבידי, כשיש משהו עצוב, טרגי, אני לא רואה. רגע, סרטונים שלא משחק או סרטונים עכשיו? גם, גם ה... מה שעשו עליו, אני עכשיו נגיד אמליץ, כן. אני אמליץ על... בליצ'ר. גם, אבל כן, מה שהאוורדבק שם כתב, אבל על השידור של TNT בכלל. תראו את ההתחלה, את שקיל, ואז תעבירו לג'רי ווסט איזה שעה ומשהו. הרי היה אמור להיות משחק בין הקליפרס ללייקרס. נכון. הוא בוטל. נכון. והחבר'ה של TNT, שתמיד עושים לפני, אתה יודע, צ'ארלס ברקלי ושקיל, כן, כל כן. החבר'ה האלה, שלפני המשחק, הם פשוט עשו תוכנית לא מתוסרטת. ממש, זה היה נראה, נראה לי, הכי אמר את זה, נראה כמו שבעה. כאילו, אתה פשוט מצלם שבעה. והם ישבו שם שקיל וצ'ארלס ברקלי וקני סמיץ, ואחרי זה התחלפו, כא כאילו פשוט מדברים, הפתיח היה מדהים, בפתיח הם גם שמו, לפני הפתיח, אפילו היה מין אה, כזה קטע של קובי מדבר. והוא אומר שם משפט שחיסל אותי, שהוא אומר, אה, אם היה לי את הכוח להחזיר את הזמן לאחור, לעולם לא הייתי משתמש בו. כי זה היה הופך כל רגע לחסר משמעות, כי אתה יודע שמקסימום לא תצליח, אתה יכול לעשות אותו שוב. ואז היה מאבד את היופי. את האותנטיות. ודווקא את הרגע הזה אתה אומר. ואני את אומר, תשמע, איזה משפט, מן הסתם, אחרי שמישהו הולך, אז במלא משפטים אתה מוצא סיטואציות כאלה. אבל אז התחלתי, כן, להיכנס למין תוך חור כזה, של פשוט לראות סרטונים מפעם, ועכשיו, ופה, ושם, וזה. ואז גם אני נזכרתי, ובאמת שכחתי את זה, שב-2012, אני חושב שסיפרתי סיפור על המשחק הזה כאן, היה משחק של ארצות הברית נגד ספרד לפני האולימפיאדה בלונדון. אז המשחק היה בברצלונה. אוק okay. נראה לי סיפרתי פה איך פילחתי, איך קריס שרידן, אה, ולא זוכר עוד מי, עזרו לפלח את אשתי כזה למשחק. לא, עכשיו, המשחק הכי מבוקש שם, ואיכשהו... כן. כן, אני לא יודע אם הייתי אמור... קריס, סליחה, אם עכשיו מישהו יגיד לך משהו. אבל אחרי המשחק במיגזון, דיברתי עם קובי. כאילו, כעיתונאי, כאילו שאלתי אותו שאלות. זאת אומרת, הוא עצר לידי והיה ממש סבבה, ואשכרה שאלתי אותו שתיים, שלוש שאלות, זה לא היה רק... ושאל... ואני נזכרתי זוכ... ש... ששאלתי אותו על נוצ'יוני. כי נ נוצ אוקיי. Okay. הוא חבר שלך, לא? כן, נוצ'יוני בטח. באותו זמן הוא אמר ציטוט כזה יום לפני, או יומיים לפני, שבכלל לא בטוח שארצות הברית יזכה בזהב. היא, אני, היה שם דורנט ולברון וקובי, באמת נבחרת מטורפת. ואז אמרתי לו, קובי, נוצ'יוני אמר שזה, אז הוא עושה לי, הוא? כאילו כזה, Aye, no. אחי קובי כזה, ואז כזה, הוא כזה כזה, כזה תפס את עצמו, ואז אמר, שמע, הוא צודק, יכול להיות שלא נזכה בזהב. ועכשיו, מה, באמת? כאילו, ככה אתה אומר, אז, right, זה מה שאני אומר. שכחתי את זה לגמרי, אגב, גם הצטלמתי איתו, ראיתי, אני ראיתי, לא, לא נוהג להצטלם. ראיתי זה, היה, זה היה, תקשיב, זו תמונה שנראית כמו סלפי וזה לא היה סלפי, תבין עד כמה הצלמת העיתונאית הספרדיה גרועה בעבודתה. אה, הרי אם אתה נותן את הטלפון שלך למישהו, והוא צריך לצלם אותך, שיצלם את כולך. אגב, זה לחץ מאוד מטורף לקבל טלפון, לצלם מישהו אחר תמונה חשובה. כן. אני לא אוהב את זה. ברור, אני לא עושה את זה. אני אומר, אני לא רואה, אני לא רואה. אני, יש לי בעיה אני, בעין, אני לא רואה, אני לא אני רואה. אני גם לא מצטלם בדרך כלל. אני חושב שקובי הוא הגדול, ואיתו זה רונלדו המלא, שהייתי במעלית והייתי חייב, כי הייתי במעלית. אבל עם קובי דיברתי והכל זה, כי דיברתי, עשיתי עבודה איתו, אז הרגשתי... ואז גם, שוב, כאילו, הסתכלתי נגיד על מה שכתבתי, עשיתי טור על המשחק, וביום שלפני זה, אז כזה אתה הולך בברצלונה והכל, ופתאום אתה רואה תור ענק, וזה היה חנות של נייק, וקובי הגיע אל לא, כל ברצלולה זה קובי, וזה הרבה בגלל, קובי היה גם גלובלי, הרבה בגלל היחס שלו לענפי ספורט אירופיים גם. נכון. וזה בעצם הנושא הראשון שלנו, קובי בהקשר לכדורגל. כן, לפני שאני מגיע לכדורגל, אני אתחיל עם משהו עוד יותר אקטואלי, הטניס, כן? מי שראה עכשיו אליפות אוסטרליה, כמובן אחרי המקרה, אז קיריוס עלה עם החולצה שלו לחימום. גם ג'וקוביץ', שג'וקוביץ' והוא היו ביחסים uh, מאוד חברים, הוא, הוא אומר שהוא היה מנטור שלו, עזר לו בפציעות וכל הדברים האלה. Uh, ומה שמעטים יודעים, uh, אני חושב, כי גם אני גיליתי את זה רק לאחרונה, שהוא כתב ספר על טניס. הספר השני שלו, אז הוא כתב על טניס, uh, Legacy of the Queen קוראים לזה. Uh, זה ממש סיפור על ילדה בת 12 שרוצה לשחק טניס וקשיים וכל הדברים האלה, והוא נתן את הספר לקריאה לנעמי אוסקה. Mm. שהיא בחנה אותו ומאוד אהבה, ואז הם התחברו מאוד, והוא גם ליווה אותה בכל הקשיים המנטליים. כנראה שאחת היכולות האדירות שלו זה לעזור לאנשים שיש להם בעיות בראש. כן. כנראה היה לו את היכולת הזאת. ומה שהוא תמיד אמר, גם על טניס וגם על כדורגל, הוא ידע להסתכל על ספורט אחר שהוא לא כדורסל, mm -hmm. ולקחת ממנו אלמנטים לעולמו שלו. נכון. זאת אומרת, להבין מה יכול לתת לי טניס או לילדים שלי, הוא היה מדבר על הילדות שלו, כמה טניס יכול לעזור להן. אגב, יש מאוד, הרי... סתם השוואה, כן? אבל נגיד, על אריק איינשטיין, כל הזמן אחרי שהוא עלה, אז אנשים סיפרו, הוא היה מתקשר אליהם. נכון. לשאוב מידע, לשמור על קשר בעולם הספורטיבי, נגיד ככה. אז עכשיו אמרת על קובי, כן. על ענפים אחרים. קובי כתב דברים. נכון. הוא כותב מעולה, אגב. הוא... הוא היה מתקשר לג'יי קיי רולינג. נו, יש כן? את הסיפור עם... אה, uh, וואו, wow, שכחתי קוהליו, mm -hmm. שהוא כתב לו הודעה, בוא נכתוב ספר, הוא אמר לו, אוקיי, מתי שתרצה. Uh, וזה לא וזה קרה. וזה דווקא, אגב, גדולה של בן אדם שהוא כאילו גדול וזה, הוא פשוט אומר, יאללה, אני מתקשר לבן אדם, ועכשיו הוא אומר לו, בוא נעשה את זה, okay. איך כותבים, איך פה עכשיו, אז ככה זה. ו... Uh, הוא גם דיבר uh, ספרדית, דיבר איטלקית, טוב, נכון. זה גם עזר, הוא היה עושה ראיונות על כדורגל בשפה, היה לו שער, לדעתי זה ה-ESPN, אני כן לא רוצה, כן, לה... אני אספן, עם מדי ברצלונה, מאוד אהב, וזה נ הרבה אנשים בספורט האמריקאי די מזלזלים בכדורגל, בספורט האירופי יפה. וכל. קובי אהב אותו באמת, גם יפה. כי הוא גר שם באיטליה הרבה שנים, אבל בלי קשר, כיבד. ו... וזה היה, אני חושב הסיפור הכי גדול, החיבור שלו לכדורגל, כמובן, הוא גר באיטליה, ברג'ו אמיליה, אה, ושם הוא למד לאהוב את הכדורגל, ומה שמעניין זה שהוא חזר לארה״ב ב-91', נכון? אם אני לא טועה? אה, שזה תקופה שהכדורגל עוד לא, לא ממש נולד בארצות הברית, yeah, ה-MLS עוד לא, לא, לא היה קיים. זה לא כמו עכשיו, שהמביט וגרה פה לא לקראת חלקת הסופרבול, כולם עם חולצות, וזה כאילו ידוע, חברים של שנאמר, עוד אל דקאם okay. ג'וניור. פעם הוא היה די חלוץ בזה. ולא היה עוד את ה-MLS, המונדיאל עוד לא הגיע לארצות הברית, המונדיאל הגיע ב-94, הוא כבר ב-91 אהב כדורגל ודיבר על כדורגל. אה, וכמובן עד את מילן, ראו את מי שראה את המשחק האחרון ווא, שלה. זה, כן. אז היה טקס והרבה מאוד כדורגלנים מצייצים ומעלים תמונות, הוא היה מגיע לאימונים, פריס, סן ג'רמן, כן. ברצלונה, את ברצלונה הוא אפילו השווה בזמנו ללייקרס שלו, זאת אומרת שברצלונה הייתה גדולה, אז הוא השווה את היכולת הקבוצתית לקבוצה שלו. והרבה אנשים אומרים שהאותנטיות שה... הזאת שלו, אהבת כדורגל שלו בתקופה... גם במעמד של כדורסלן NBA וגם בתקופה שהכדורגל לא כזה חזק בארצות הברית, זה משהו שכן עזר לפתח את הכדורגל בארצות הברית. ואני מצאתי איזה ראיון שלו ב-ESPN. אה, yeah, מעולה. ב-2017. אנחנו הולכים להקריא את זה, אז תקריא את ה... אני לא יודע אם זה מה שאתה אומר, כן, אבל... כן, המשולש. אה... גם, אוקיי. אז הוא אמר ככה, הוא אמר כדורגל זה אסטרטגיה. Mm -hmm. זה ככה הוא דיבר, למה, למה הוא אוהב כדורגל? הוא אומר, לפני שאתה מקבל את הכדור, אתה כבר יודע... אה, מה אתה אמור לעשות בהמשך, מה הצעד הבא שלך, זה גם מבנה. לימדו אותי בכדורגל בגיל צעיר מאוד, איך משחקים משולשים, איך משתמשים במרחב, כן. איך, וכל הדברים האלה מאוד עזרו לי ככדורסלן. כן, כי פילד ג'קסון, כשהוא בא ללייקרס, הרי הוא בא עם התקפת המשולש. נכון. וזה הזכיר לו מאוד את האלמנטים האלה. אז הוא אומר, הוא מאוד אהב את הרעיון הזה של אנשים שזזים ממקום למקום ועושים תנועה ומקבלים החלטות בזמן קצר. אז זאת אומרת שזה לא רק הייתה אהבה לכדורגל כספורט, אלא mm -hmm. גם אה, היכולת לדעת שכל ענף, אתה יכול לקחת ממנו משהו לעצמך. ובאמת, בימים האחרונים, ה, היחס של עולם הספורט, כן? אני לא מדבר איתך על הכדורסל, שזה ברור לגמרי. אה, אני חושב שזה גם משהו מדהים בכל הסיפור הזה, על איך הוא הצליח אה, למצוא את החיבור לכל דבר כמעט. גם עם הבת של הג'יג'י, שהיא מן הסתם... הייתה מורלת כדורסלנית, חובבת כדורסל, okay. אומרים שהיא זו שהחזירה אותו לכדורסל, אחרי הפרישה הוא לא רצה, לא רצה ללכת למשחקים יותר, והיא זו שהכריחה אותו, הם היו הולכים לסטייפל סנטר ולברוקלין בתמונות המפורסמות, שהוא okay. כאילו מסביר לשם מה לעשות. לקחת גם למשחקים של ארה״ב בכדורגל, אולי גם לטניס, זה לא ראיתי, אבל גם לכדורגל. וזה הקטע שכאילו, עוד יותר כאילו, כל המסוק הזה הרי, כל אנשיו היו אנשי ספורט, שאתה יודע, היה שם מאמן בייסבול מ� Uh, וזה אולי גם אחד הדברים שעוד יותר מגשים עליי, אתה יודע, שזה כאילו היה בדרך ל... לא יודע, כאילו, מרגיש שכל דבר שאני אומר הוא או מטומטם או זה, אבל... Uh, yeah. זהו, אז כאילו, אני מנסה שוב, גם בטור שעשיתי וגם עכשיו, בלייב, כן? אני פשוט מת להבין למה זה כל כך משגע אותי, uh, ונראה לי שעוד נעסוק בזה המון זמן. Uh, כל מי ש... ששם לב שצורך תקשורת או שעובד בתקשורת יכול לספר שזה היה, בוא'נה, מבחינת... עניין ומספרים, ואתה יודע כמה אנשים נחשפו, זה היה, זה משהו שלא הכרנו. זאת נכון, אומרת, נכון. אני מדבר עכשיו על קטע, עזוב את המספרים, את הרייטינג, על כמות האייטמים שאתה יכול לעשות ועדיין לא נמאס לאף אחד. נכון. וזה, ש... שמע, זה באמת מקרה נוראי, ואנחנו נתקדם עכשיו? כן, אז חיבורנו. עכשיו חיבור יהיה קצת יותר, הפי הפי. יותר קליל. כן. אז אנחנו מגיעים לצרפת. נכון. אגב, נאמר חגג וסימן את המספר שלו. נכון, בבקשה, עוד אחד. אני תכננתי לבוא ולדבר פה על בלפור, הקבוצה מהליגה הרביעית, שעלתה לרבע הגמר לראשונה בתולדותיה, הדיחה את מונפליה, מהליגה הבכירה, בפנדלים. וזה נראה לי מספיק כדי לספר את הסיפור של הגביע הצרפתי. כן, כמגן ימני. כן, אבל אתמול פינל, עוד קבוצה מהליגה הרביעית, מדיחה את ליל, עושה מהפך, מנצחת 2-1, ועולה גם היא לרבע הגמר. עכשיו, רבע גמר גביע, שתי קבוצות מליגה רביעית, אוקיי? זה כאילו שתי קבוצות מליגה ב' ברבע גמר, או שתי קבוצות מליג 2 ברבע גמר ודברים כאלה. ואני חושב שזה מספיק כדי להגיד את מה שצריך להיאמר כבר בכל הקלישאות האלה לגביע והסינדרלות והחוקים משלו וזה. זה תופס אך ורק, או יותר מכל מקום אחר, בגביע הצרפתי. ואני אספתי כמה נתונים, וזה הולך ככה, מאז 1999, כלומר מילניום הנוכחי, בחצי גמר ומעלה, אוקיי? חצי גמר וגמר, 11 קבוצות מליגה שלישית ומטה. מטורף. כן. השיא, אני לא יודע אם אתה זוכר את זה, היינו קטנים, זה היה בשנת 2000, קלה, קבוצה מהליגה הרביעית שהגיעה לגמר מול ננט, הובילה אפילו, 70 ומשהו אלף איש בסטאט דה פרנס, בסוף הפסידה 2-1, בדקה האחרונה מפנדל, לפני שנתיים, לזרב. לזרב. מהליגה השלישית, מול פריס סן ג'רמן בגמר. קבוצות מהליגה הרביעית, מנתקו, קווילי, דיזון נים, מז'קסיו, אמיאן, כל אלה קבוצות מהליגה השלישית והרביעית שהיו בחצי גמר. זהו, זה גם מה שכאילו, שאר אנשים יכולים להגיד, הייתה סנסציה גם פה, סצא. אבל ליגה כזאת? כל אבל... הזמן. שלישית, רביעית, אה... איך אומרים הקסם של הגביע בצרפתית, עמיחי? <laughs> <laughs> אני אגיד לך. הם מגיעים, לה דה קופ דה פרנס. דה קופ רפ צריכה להישאל שאלה למה זה קורה. למה כל כך הרבה קבוצות קטנות מצליחות להגיע לשלבים המאוחרים בגביע הצרפתי? ויש לזה כמה תשובות, האמת. קודם כל, בצרפת יש רק שתי ליגות מקצועניות. ראשונה ושנייה. כל דבר מתחת, הוא נחשב חובבני, חצי חובבני. ובגלל זה קורה שהרבה פעמים לקבוצות האלה מגיעים שחקנים טובים. כאילו, אתה יודע, שחקנים יכולים למצוא את עצמם בליגה שלישית, כאלה ריאד מאכרזים כאלה. ועושים איזה קמפיין טוב, שניים, ממשיכים הלאה. הם יודעים גם שהגביע זה האופציה כנראה הכי טובה שלהם להמשיך הלאה. וזו אחת הסיבות שיש את כל ההפתעות האלה. עכשיו, הסיבה השנייה, אני חושב, המרכזית, היא חוק שקיים בגביע הצרפתי, שמקדם את ההפתעות האלה. מה זאת אומרת? כל הגרלה שתהיה, של כל סיבוב, עם קבוצה שנמצאת בשתי ליגות מתחת ליריבה שלה, היא תיארח. איזה יופי. זאת אומרת, קבוצה ליגה ראשונה מגרילה, קבוצה ליגה שלישית, השלישית תארח. אני הכי בעד זה. רביעית מול שנייה, הרביעית תארח, תמיד. היה לו לאמץ בישראל, אגב, בישראל אני מוכן לאמץ גם פשוט ליגה אחת מתחת גם. תמיד שה... כי זה אגב באמת... ליגה לאומית ל... לישראל. בין ליגה א' לליגה לאומית. אז אני אחדד את החוק, ואפילו מי שמתחת למי בטבלה, בליגת העל, כן, מה? אז... זה גם מוביל למי שרואה נגיד עכשיו את ההפתעות של הפינאל, או את המשחק שהיה אתמול פריס סן מול פה. אז האיצטדיונים האלה של הקבוצות הקטנות זה איצטדיונים של פעם, הרבה פעמים זה איצטדיון קטן, שהדשא הוא חצץ, ואתה צריך, אתה יודע, לאכול אה, קש כדי לעבור את הדבר הזה, וזה מוליד הרבה מאוד הפתעות וסיפורים גדולים. יש כמובן את קבוצות האיים, mm. הטריטוריות, מה שנקרא, okay. קבוצות שנמצאות. ביבשת כן. אחרת בכלל. קבוצות לא אמיתיות אפילו. ההרכב <ארכב> שלנו <ארכב> לפעמים יכול לעלות כן, לרדת הגמר. האמת, ש... האמת שכן. אז הרבה פעמים גם הקבוצות האלה לוקחות חלק ב... בסיפור הזה. השנה הייתה את הקבוצה מראוניון, שזה המקום שממנו דמיטרי פאייה הגיע. <ארכן> <ארכן> הגיע עד השמינית גמר, שהיא בכלל בצד השני של אפריקה ליד מדגסקר. קבוצה שאתה יודע מי שיחק אצלה עד לא מזמן? נו. פלורן סינמה פונגול. כי הוא גם משם, אז הוא חזר לשם, עזב אותם, ואז הם נהיו... האימפריה של מי הוא בארגביה? קוראים לו פונגול, אחי. סימפונגול. זה כמו בן שער. אז אני ממליץ לכל מי שאוהב סינדרלות, הפתעות, תמונות כאלה של פעם, של גולים ואנשים נכנסים מה... כן, השאלה מה יהיה בסיבוב הבא, יכול להיות קבוצה מליגה רביעית מול קבוצה מליגה רביעית. מה שבטוח אבל, שאם הן לא נפגשות אחת מול השנייה, שתיהן תארכנה. כי כל השאר זה קבוצות מהליגה הראשונה. אז באמת, זה המקום. שלא ימכרו לכם משהו אחר. שלא. צ'ימי או הולנדז? צ'ימי. יאללה. אני הולך לדבר עכשיו על סיפור שצריך היה לספר אותו, בקונוטציה אחרת, אבל החיים הם אכזריים. בשבוע שעבר בארגנטינה, אף אחד לא ידע על זה, כי זה לא מעניין כל כך, בחור בשם גסטון אבילה, חזר לשחק כדורגל אחרי פציעה קשה מאוד ברצועות הברך, בקבוצת המילואים של בוקה, שחקן בן 20. המשפחה שלו חגגה את זה כי הוא סבל מפציעה מאוד קשה, היה כמעט שנה בחוץ, חזר, המאמן שלו מיגל הנחל רוסו, אמר איזה יופי שהוא חזר, אני בונה עליו. וזה היה רגע שמח למשפחת אבילה. באותו יום בדיוק, אח שלו, צ'ימי אבילה, מה זה? זה צ'ימי צ'ורי. Mm. הכינוי של צ'ימי צ'ורי. כי זהו חזקה, לא? כי הוא חריף, כן, קוראים לו לואיס אסקיאל. לויס אסקיאל mm. אה, קראו לו צ'ימי אבילה בגלל שהוא היה לו חיים חריפים. עוד מעט נגיע לזה. שיחק באוססונה, עונה אדירה. באמת, דיברו עליו כמועמד להגיע לברצלונה, להחליף את לואיס ווארז, נבחרת ארגנטינה, סוף סוף עושה את הפריצה של חייו, ובדיוק ביום שאח שלו חזר מפציעה של רצועות בברך ויצא מזה, הוא קורע את רצועות הברך, אף אחד לא נוגע בו, מתרסק שם על הדשא, ונפצע בצורה קשה, סיים את העונה כמובן, ו... הוא בדיוק היה בצומת הזו, שהוא חיכה לה כל כך הרבה זמן. עכשיו, הייתי מספר את הסיפור שלו, גם אם הוא לא היה נפצע. Mm -hmm. בגלל שהוא נפצע, שווה לספר, אוקיי? אז הוא מרוסריו, כן? צ'ימי אבילה. והיה שחקן מאוד מוכשר, שיחק בטירו פדרל. חיים מאוד קשים. טירו פדרל. מאוד קשים כילד בשכונה מאוד ענייה, בעייתי מאוד. היה אחד הכוכבים שם של הקבוצה. עד שיום אחד, מגיעה המשטרה למועדון, לטירו פדרל, ועוצרת אותו כי הוא שדד את המועדון. <laughs> גנב בגדים, גנב ציוד, כל הדברים האלה, זה היה בערך שהוא היה בגיל 18-17, ממש לפני הפריצה. אף אחד לא רצה לגעת בו יותר. שנתיים הוא לא שיחק כדורגל, הלך להיות צבאי. עם אבא שלו, היה סוחב דברים. באותה תקופה, הבת שלו, כן, כבר הייתה לו בת קטנה מאוד, מחלה, חלתה במחלה מאוד קשה. הוא היה נוסע על אופניים, 30 קילומטר לעבוד, לבית חולים, לטפל בה. אה, ממש כאילו הוא ויתר כבר על כדורגל, ואמר, טוב, יאללה, זה, אלה החיים שלי, משהו כזה. ואז איזה יום אחד, זה אשתו מספרת, היא ראתה אותו יושב בסלון, רואה כדורגל ובוכה. היא אומרת לו, מה קרה? למה אתה בוכה? אז הוא אומר לה, תשמעי, אני, אני לא יכול לסבול את ההחלטות שקיבלתי בחיים, כאילו, הייתי יכול להיות שם, הייתי יכול להיות שחקן. היא אומרת לו, טוב, בוא, אנחנו נעשה הכל, כדי להחזיר אותך וזה. הלכו, חיפשו מי ייקח אותו וזה. Uh, הגיעו לסן לורנסו. סן לורנסו ראתה, אהבה, לקחה אותו לקבוצה. הוא היה שם כמה שנים, לא ממש שיחק. פה ושם, הבקיע איזה שני גולים בארבע שנים, היה שחקן ספסל. Uh, ושם שיחק לו המזל, אני חושב, בפעם הראשונה אולי בחיים שלו, שהגיע בדיוק לאו פרנקו. לאו פרנקו זה שוער שהיה הרבה מאוד שנים בספרד. Uh, כנראה ראה אותו, התלהב. עבר לספרד, הלך לאמן את ווסקה uh, מהליגה mm. השנייה, אפילו היה שם מנהל מקצועי. ואז הוא אמר, טוב, אני רוצה להביא את הצ'ימי אבי לזה. כן. הביא אותו לליגה השנייה בספרד. להשאלה. נכון. הבן אדם התחיל לשחק, התחיל להבקיע, uh, עשה דברים מדהימים, עבר לאוססונה, התחיל להבקיע. מי שראה אותו השנה, אמר, בוא, זה כאילו קונה גוירו, שמישהו ערבב לו עוד איזה כמה דברים. כן. גולים מטורפים בכלל, uh, נקודת אור בעונה הזאת. ו... התחילו אז באמת כל השמועות האלה, אתה יודע, הוא במקום רביעי בטבלת הכובשים אחרי מסי, בנזמה וסוארז. צ'ימי אבילה, הבן אדם הזה, שחמש שנים אחורה לא שיחק כדורגל והיה בטוח שנגמרו לו החיים. ודווקא ברגע הזה שהוא היה אמור לעשות את הקפיצה הבאמת גדולה, מגיעה הפציעה, אתה יודע, תמיד פציעות הן נוראיות, אבל לפעמים זה תופס אותך בנקודות כאלה. אז אני כאן עושה את מה שרציתי לעשות, ואני חושב שמגיע לצ'ימי אבילה, שישמעו את סיפורו. אז תאכלו צ'ימיצ'ורי, זה טעים. טוב, אולי הוא יתאושש מזה, יתאושש כן, מזברים יותר ברור, קשים. ברור, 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 אבל... אבל נאכל צ'ימיצ'ורי לכבודו. כן, כפרה עליו. בואו נעבור לרדת קצת על הולנדים. כן, כולנו זוכרים את העונה המופלאה של אייקס בעונה שעברה. כן. ואני חושב שאחד הדברים הבעייתיים בקבוצה כזאתי, מליגה שהיא לא הטופ, שברגע שעושים דבר כזה, ברור לכולם, שצריך It's time to say goodby. ואייאקס, שעשתה עונה מדהימה, הגיעה לגמר ליגת האלופות, והייתה מחוברת... חצי. מה... חצי נכון, אז לא אפילו הגיע לגמר, לוקאס מורה. אגב, אני מודה פה, אני יכולתי לצאת כאילו החכם שמתקן אותך, אבל לפני השידור אני גם אמרתי, בוא'נה החבר'ה היו בגמר ליגת אליפות, ועכשיו צריכים את זה. אפילו לא... תשמע, בדוגרים היו בגמר. היו שם, אבל... לא, גם מתוך 100 ממדים של העולם הזה, ב-99 הם בגמר, ואולי שם הפסידו לליברפול, ב-20 ממדים גם ניצחו, יש חצי ממד שבו לוקאס מורה, ליד ברזיל אגב, כן, זה ממד כזה... איזה כן. בקיצור, אז היה ברור שהחבר'ה האלה התפצלו, והשאלה הגדולה הייתה... יחסית הם שמרו על יותר מדי חבר'ה, מה שחשבתי, בוא נגיד. כן, אבל עזבו. החשובים כנראה עזבו, כי השאלה הייתה, אם אתה מנתק את החיבורים האלה, מה נשאר? כן. ואתה יודע, חיכינו עם זה קצת, כי אפשר היה להגיד את זה גם קודם, אבל משהו שם לא עובד. פן אם זה דה אוקיי? שהתחיל את העונה ביובנטוס, אמרו, אוקיי, זה... זה בנקר, הוא היה בנקר, הוא היה הבלם, yeah, הבלם הכי הבלם הכי טוב בעולם, כאילו, אוטוטו. אתה רואה אותו ואתה אומר, אין מצב שהוא לא מדהים. כאילו, okay. לא יהיה מדהים איפה שתשים אותו, בטח ביובנטוס. וסיפרנו שהוא מתחיל לא טוב. סיפרנו כן, מפורט. אבל רמזנו את זה, ואנחנו כבר בחודש פברואר, מחר, מחרתיים. Okay. אה, יש לו אמנם הרבה מאוד מזל שכולם נפצעים סביבו, כי הוא איכשהו ממשיך לשחק, אה, אבל זה לא זה, והוא סופג המון המון ביקורות. וגולים. אה, וגולים 14 כמובן. 14 משחקים, הוא פתח, בליגה? הנה, עכשיו הוא חזר לרכב, הפסידו. רק ארבעה בלי... שערים נקיים. <laughs> uh, יפה. יובנטוס. חזר <יובנטוס> שם שמונה... יובנטוס, בדיוק. חזר שם מונפולי, הפסידו, מולאציו שיחק, הפסידו. Uh, וזו שאלה כאילו, האם הוא היה טוב כל כך, כי הוא היה באייקס בתוך הדבר הזה, וזה ליגה הולנדית אולי. הוא uh, היה טוב <laughs> גם בצמפיונס. נכון. והאם החיבור הזה באמת יצר את משהו, ואם אתה מוציא אותו זה לא בטוב בהכרח יעבוד? זו שאלה אחת. עכשיו יש את השאלה השנייה לפרנקי דה יונג. שפרנקי דה יונג, אני לא אגיד שהוא כישלון כן, טוטאלי, כן? שים פה את הכוכבית גם. לא, שערה. ברור שלא, ברור שלא. אבל הוא יודע, הוא מודה שזה לא מה שהוא ציפה להיות, או מה שהוא חושב שהוא יכול להיות. פרנק רייקרד, אני חושב, או רות חולית, התראינו, ואמרו חולת. שצריך להשתפר, וזה לא זה. ואפילו הקהל של ברצלונה מתחיל קצת לאבד סבלנות, כי צריך להגיד משהו, המשחק הכי טוב שלו, היה מול איביזה, <laughs> בגביע הזה. <laughs> נתן שם... הוא, התחיל, הוא התחיל טוב. אבל עכשיו ארצלונה במין דיסרווי. יפה, דיס ולוורדה, ול אה, אני חושב שהוא גם קורבן של נסיבות, כי ולוורדה אה, כן נתן לו הזדמנויות, כי כסטין במשחק הראשון לא שם אותו, אחרי זה היה את, ה, את המשחק בגביע, יש היום עוד משחק בגביע, צריך לראות מה קורה איתו, אבל העובדות הן שהוא כרגע, איך נקרא לזה, אה, תקוע בתוך מכונה שהתפקיד שלו הוא לא רלוונטי כמעט. הוא עומד שם באמצע, מוסר. הוא כמעט ולא עוזר להתקפה, יש לו גול אחד העונה, שני בישולים, וגם הוא לא מזכיר בשום צורה את מי שהוא היה באייקס. ואתה יכול להוסיף אפילו לחבורה הזאת את לאסה שונה, כן? כן. שעבר, שעבר לגנואה. בסדר, אבל בסדר, הוא ברור. מעבר אחר. ונעלם. וכל זה אנחנו אומרים בזמן שברצלונה, על פי דיווחים, רוצה את דושן טאדיץ'. כן, עכשיו אגב, בסאן כבר כתבו שאייקס ריג'קטד. לא, ברור, אני גם חושב שזה שטויות. מה שמצחיק כשנתנו כותרת, דוזאסטר. כאילו דוס, אסטר, אלוהים ישמור. ואם זה באמת נכון, והם ריג'קטד, זה מדהים. עכשיו בואו רק נגיד שטאד איץ' דחה כבר כל מיני הצעות וחתם על חוזה ל... עד 2048 כמאמן ואז כסבא. יפה. הוא יהיה סבא במתחם, הוא יבוא ויחלק דברים בסינטר קלאס, גרביים כאלה וכל מיני דברים. מה זה סינטר קלאס? זה... חג שאשתי והעולנד טוענים שהם המציאו, אבל יש בו, קוראים לו סינטרקלאס, וגיבור החג נראה כמו סנטה קלאוס, okay. ויש מלא מוטיבים שהם לכאורה דומים, אבל הם המציאו את החג הם הזה. הם גם סטרדם, כן? כן. Okay. אוקיי. Okay. Uh, אז גם דושן שנטאדיץ אגב, בסוג של ירידה, העונה שעברה היה לו כמעט 30 גולים, העונה, אם אני לא טועה, על שמונה שערים בלבד. בואו נכנס עוד כוכבית. ההדחה הה... מהאלופות, ואני וה... <או> חושב שאמרנו את זה בזמן אמת, אני לא זוכר אם זה היה פה פרק או... טוויטר זה, זה שובר לפעמים שאתה מגיע לגמר, צ'אמפיירה, <laughs> שיא גמר, כן. לגמר, לגמר, ואז אתה פתאום מודח בשלב, הבאה וצריך להתרכז בליגה ההולנדית, שבאמת הרמה אין מה לעשות, כן. אגב הם שלוש הפרש רק על אלטמר. כן. כן. לא רק שהם עפו מליגת אלופות, הם עפו לקבוצה שמייצגת יותר, לליגה האירופית, למפגש מול הקבוצה שמייצגת בינוניות, כאילו חטאפה, אתה אומר, אני חטאפה. אז יש את כל הסימני שאלה האלה סביב הפירוק הזה של אייקס. שאלנו מה יהיה, והתשובות כרגע לא ממש טובות, אבל ש... סיפור על רונלד קומן. יאה. Yeah. שאחד הדברים שהוא שומר ולא משחרר, זה את העיתון מהיום הראשון אחרי המשחק שלו בברצלונה. הוא טוען, ירדו עליו, קטלו אותו, אמרו, אתה לא מתאים, מי הביא את הדבר הזה? וכולנו יודעים מה קרה איתו בסופו של דבר. כן. ברור שהמעבר הזה דורש איזושהי תקופת התאקלמות. השאלה הגדולה, אה, האם לא, יש פה איזה חוסר קורלציה בין מה הם באמת לבין מה שחשבו? ו- it's yet to see, והאם הם קיבלו כמובן את ההחלטה הנכונה, אבל כרגע דה ליכט יונג, זה לא זה, זה ממש לא זה. דה ליכט טיפה יותר מדאיג אותי, למרות שאני חושב שדווקא דה ליכט זה יותר קרוב אולי להתחלה של קומן של לבוא להתחלות רעות, הרי דה ליכט היה לו גם בנבחרת. בנבחרת מה, השמיד את המשחק מול בולגריה? ממש, ואגב זו בחירה מאוד מעניינת שלו, הייתה גם אז. דווקא יובנטוס, כאילו ללמוד מהחבר'ה האלה. הוא היה אמור, כאילו להיות, נכון, הוא היה אמור לח, קיאליני. לחנוך עם קיאליני ובונוצ'יקליני נפצע. נתנו לו לשחק. ירד לספסל, דמירל נכנס במקומו, דמירל נפצע. עכשיו הוא כאילו חייב לשחק, ואני גם לא חושב שזו סיטואציה אידאלית בשבילו, שטרוגני שמקבל קצת הזדמנויות, אבל בוא נגיד ככה, שהתוכנית שבנו לו לא יוצאת לפועל בכלל, והוא קצת סובל מזה. אותו דבר, אגב, על דיונג, שהוא מגיע לקבוצה יחסית אבודה. עם מאמן שהולך לגרום לו לעבוד עוד יותר קשה. אהבת? אהבתי מאוד. אני... בוא נראה, בוא נראה מה באמת יהיה שם. כמגן שמאלי פעם גיוונו. כן. זלטן. זלטן. אבל זה לא בדיוק, הוא לא יהיה מגן שמאלי, באמת. לא. אנחנו נעלה אותו למעלה, פשוט הוא אפקט. אפקט, אנחנו קוראים לזה... האפקט בצד שמאל כדי לתת לנו אפקט של לחץ בזה. כן. אפקט זלטן, אגב, זה צמד מילים שבאיטליה משתמשים בהם המון בתקופה האחרונה, כי צריך להגיד את העובדות. זו האמת. הוא הגיע אחרי שהם הפסידו 5-0 לאטלנטה, הפסד הכי גדול שלהם בעשורים. מאז, 0-0 במשחק הראשון עם סמדורי, ואז חמישה ניצחונות רצופים בכל המסגרות, משהו שלא היה במילאן הרבה זמן, ואני חושב שהאוהדים של מילאן אה, לא האמינו, לפני שהוא הגיע כמובן, שהם אירו חמישה ניצחונות רצופים. המצב של הקבוצה היה נוראי, באמת, אחד הגרועים בשנים האחרונות, אה, שבר כלי. אבל כשהוא הגיע, היו, העולם התחלק לשניים. שנים. אנשים שכאילו אמרו, מה, בגיל 38, מה הוא יכול לתרום כבר לקבוצה? אה, איטי, לא יכול זה. ואוהדי מילן אמיתיים, שמכירים את הדמות הזו, ואמרו, הוא יכול לתת לנו את כל מה שחסר לנו רוח. אה, בדיוק. אה, והאמת שבזכותו, חייבים להגיד את זה עכשיו, כאילו מילן הבינה שסיבה לשחק כדורגל. ואני חושב שצריך להגיד משהו אחד על זלטן, שלא בטוח שנאמר. והוא חשוב. זלטן, בתוך כל משפטי זלטן האלה, מעולם לא הלך אחורה. זאת אומרת, תמיד הוא כמו כובש יעדים. היה במקום, המשיך הלאה, הוא אף פעם לא חזר למקום שהוא היה בו. תמיד היה לו מטרה של להגיע למקום חדש, כן. להבעיר מדורה, כן. להשאיר כתובת אש. <אז> לזכות בתואר אם אפשר, דבר שהוא משהו, לא עשה. לעשות איי. משהו שיזכרו לדורות, ובגלל זה... לבן אדם כזה, שאתה יודע, שם חותמת, אין לו מה לחזור, לשים עוד חותמת, מה הוא יעשה? יש חותמת, אחי. יש, יש כבר חותמת. ולמילן, זו הקבוצה הראשונה שהוא חוזר אליה. אמנם כמעט אחרי עשור, אבל אני חושב שהוא הבין שהחזרה הזאת זה לא למילן שהוא היה בה, זה למילן שמישהו שפך עליה דלי מים. כן, ונמחקה החותמת. נמחקה החותמת, צריך להדליק הכל מחדש. זו הקבוצה שהוא באמת אוהב כל חייו. ומאז שהוא חוזר, הוא כאילו באמת נתן לקבוצה הזו לשחקנים שלא הכירו אותו, כאילו לא שיחקו איתו, ברור שהם יודעים מי זה. נתן להם דחיפה כזאת שהפכה שחקנים כמו הקאנט שלנו לו, שהאוהדים של מילן אמרו, קחו אותו, אנחנו נשלם שיקחו אותו, שמישהו ייקח אותו, ופתאום הוא כובש צמד ומעלה אותם בגביע. רפאל לאו, אנטה רביץ', תאו ארננדז כמובן, בעונה מדהימה, בונוונטורה, קסטיז'כו, בנאסר, הרבה מאוד שחקנים. Uh, מעלים את הרמה שלהם הרבה בזכותו, וזה לא שהוא כובש גולים ומבשל, כן, יש לו פה ושם. Uh, הנוכחות שלו היא באמת משהו שאני לא האמנתי שתהיה לזה כזאת השפעה, אבל הרבה מאוד מהגולים שלו, הוא עומד שם ברחבה, uh, כאילו עם הילה כזאת סביבו. אנשים לא ממש יודעים מה לעשות, רבי צ'ך שהוא מנצל את זה וכובש. Uh, ואני חושב שבחלומות האלה של אוהדי מילן, שהם עצמו את העיניים יום לפני שהוא הגיע ואמרו מה יהיה אחריו, אחרי היום שהוא הגיע, uh, זה בדיוק מה שהם ראו, באמת, בדיוק מה שהם ראו. אל שמגיע ונותן לקבוצה שלהם כנפיים. ברור. כי הקבוצה הזאת טבעה. ו? יש מפגש עם קריסטיאנו. יפה. בגביע. ואגב, אתה זוכר את התחלופת ציוציב ציוצים שהייתה? כן, כן, כן. אתה כאילו כועס עליי? לא עבדתי. לא, לא, למה כועס? מזלזל? לא, אני חושב שאתה יודע. זה היה. הזכיר, היה, הוא שלח... קריסטיאנו לפני המפגש, זלאטן צייץ עם תמונה של עוד תחתונים, או לא יודע מה, של ה-Dirtu Zlatan, של הביגוד שלו, ורונלדו ענה, רגע, היה לי את זה פה, Thank you for the birthday present, איבראימוביץ', it will look better on me than on you. עכשיו, כן, זה חבישה בפברואר, זה היום הולדת של קריסטיאנו, גם אז זה היה באזור היום הולדת, אם אני זוכר נכון, זה היה אז, זלאטן היה בפריז, ורונלדו בריאל, מן הסתם, זה 2014, וגם עכשיו זה קרוב ליום הולדת של רונלדו, זה שבוע אחרי. אגב, פברואר. נכון. אני ורונלדו. יש ביניהם הרבה... זה נעימר ומייקל ומיקי ברקוביץ'. אתה בחמישי לשני? ואתה יודע מי עוד נולד בפברואר? קרלוס טוויס. ומי עוד? צ'ימי אבילה. שישי בפברואר. שישי בפברואר, אוקיי. אה... זה היום הולדת עם הכי הרבה כדורגלנים, חמישי בשני. כן, זה נעימר ו... ו... רודריגו פלסי, אם ו... אני ו... לא טועה. ב... הבן של אברהם גרנט. <laughs> <laughs> תמיד הוא מזכיר <laughs> את זה. אוקיי. Okay. אורייט. Right. אז אה, אפקט זלאטן. במגן שמאלי. מגן שמאלי, וזה מה לנו עכשיו, רגע בוא נראה. אוקיי, אז נתחיל בווסקס. כן. קשר אחורה, מספר 6 נשים אותו. לוקאס ווסקס, ואני כן. אה, חושב שכדי להיות שחקן התקפה בריאל מדריד, לאורך השנים האחרונות, אז אתה יכול לצייר שני פרופילים, נקרא לזה ככה. או כוכב זר כזה, בנזמה, אה, רודריגו, ויניסיוס, אפילו יוביץ' שמשלמים עליו הרבה כסף, אה, או ספרדי עם איכויות יוצאות דופן, מרקו אסנסיו כזה. אני, אתה יודע, כמובן ראול, אני uh, אוסיף פה את איסקו, כי הוא לפעמים משחק קצת יותר קדמי. Uh, זה מה יש. לוקאס וסקז, הוא לא זה ולא זה. הוא לא זר, ברור לנו, והוא לא, לא יוצא דופן. הוא השחקן הכי סביר <laughs> שהיה אי פעם בריאל המדריד. Uh, לא מיוחד, לא מבריק, למלם, אמיתי. ובגלל שהוא כזה, אז בשנים האחרונות, אני חושב ש... הוא הפך לבדיחה הכי גדולה של אוהדי ריאל מדריד, שהם מחפשים להוציא עצבים. אז לוקאס וסקז הוא הכתובת. הבן אדם, יורדים עליו כל כך קשה, שההומור שלהם, של האוהדים, הוא כל כך ציני, שזה כואב כזה. אתה מסתכל על זה ואתה אומר, וואו, לא נראים. זו פעם שנייה רצוף שאתה מספר על הומור מקומי, כאילו לא ישראלי, אז היה ארגנטינאי. מה זה היה פעם שבוע שעבר סיפרת? ארגנטינאי? לא, מה זה היה? לא, יש לי בלקארד. אה, קריוס. קריוס, טורקי. כן, אז כן. אז היה טורקי. לא, ספרדי זה נורא קל. אה, ואפשר להבין את האוהדים של ריאל מדריד, כי... וסקס הוא... מה הוא? ما, מה, מה יש לו? מה, מה זה? אבל זידן אוהב אותו. יפה. עכשיו, אני החמאתי הרבה מאוד פעמים לזידן על הדברים שהוא עשה, על אה, כמובן איך הוא בנה את הקבוצה, גם העונה, על התארים שלו. ואני חושב שלוקאס וסקס הוא עוד דוגמה לכמה מיוחד זידן. כי הוא היה יכול לשחרר אותו בקלות. אף אחד לא היה מתלונן, היה יכול לשים אותו על הספסל, אף אחד לא היה מתלונן. האוהדים של ריאל מאוד רוצים לראות את ברהים דיאס, וויניסיוס, ורודריגו, והבן אדם הזה, לוקאס וסקז, מאז שזידן הגיע, משחק בין 25 ל-33 משחקים בעונה, אה, הרבה מאוד דקות, הוא בטופ 10 דקות שחקנים. אה, ולמרות שהאוהדים יגידו שהוא לא ממש שחקן טוב, אה, הוא הביא... את הפנדל הראשון בגמר של הליגת האלופות mm. מול אתלטיקו, כבש בישול בסופר קופה. בסופר קאפ יש לו עוד כמה שערים, שחקן שגם אם תשים אותו על הספסל שנתיים הוא לא יתלונן בחיים. ועבור זידן, שחקן כזה הוא מאוד מאוד חשוב בסגל. בדיוק. חשוב שיהיה לך מכל הסוגים. ואתמול היה משחק מול סרגוסה, אגב בכלל, ריאל סרגוסה בגביע תמיד זה סיפור. היה את הגמר של 2004, חצי גמר ב-2006. 6-11 אגוס המשחק הראשון, רביעייה של מיליטו. Oh. כן, גומלין, 4-0 לריאל מדריד, עוד אחד הם היו הופכים את הזה. אתמול 4-0 לריאל מדריד, והוא עוד פעם כובש. ועכשיו, זידן יודע מה קורה, כן? כל פעם שהוא בהרכב, אז הטוויטר עוד פעם הוא, תעיפו אותו כבר וזה. ובסוף יש, המשחק, יש כאלה תופעות. בסוף המשחק הוא אומר... הוא מבין כאילו את הסיטואציה, הוא יודע שצריך עכשיו להגן על הבן האהוב שלו, אז הוא אומר לתקשורת, אני יודע, אנשים יכולים להגיד מה שהם רוצים עליו, הדבר החשוב הוא מה אני חושב, זידן אומר. I love him. I love him, אני אוהב אותו כי הוא ילד טוב שנותן הכל למען הקבוצה. תיאמו. עכשיו, מצאתי איזשהו טקסט שכתב עיתונאי במרקה. טקסט שמציג אני חושב בצורה הכי טובה את הסיטואציה של לוקאס וסקס. Mm -hmm. זה באנגלית, בספרדית, תרגמתי, זה הולך ככה. לוקאס וסקז כל כך גרוע, שזידן, שלא מבין כלום בכדורגל, תמיד שם אותו בהרכב. לוקאס גרוע בצורה מגוחכת, שהוא שיחק 185 משחקים בריאל מדריד, ואני בטוח שרובם היו לא חשובים בכלל. הוא כל כך, כל כך, כל כך גרוע, שוויסנטה דל בוסקי וג'וליאן לופטגי, לא היה להם ברירה לקחת אותו ליורו ולמונדיאל. אלה סימנים אמיתיים שהוא גרוע. כל כך גרוע, שסנטיאגו סולארי, שיחק איתו, ושזידן חזר לקבוצה ומשחק איתו יותר מכל אחד אחר. לוקאס וסקז הוא פשוט מחריד, והוא האשם היחידי בכך שריאל מדריד זכתה שלוש פעמים בליגת האלופות ובאליפות עם זידן. <laughs> אין דרך אחרת להסתכל על האיש הזה בציניות כזאתי. כי לא ייתכן שהוא כל כך גרוע והוא עושה את מה שהוא עושה, ו... <laughs> לפעמים... אנחנו, אנחנו פה לרומם. ברור, ולפעמים קבוצה צריכה את הדבר הזה, את הלוקאס וסקז הזה. אגב, מזכיר לי מאוד את פדרו בברצלונה. Hmm. כאילו, היי, כן. מה אתה? וואו, אבל... זה בול. אבל אתה אחלה בעצם, אבל מה? זה... נכון. אתה לא בא... אני טוב, חושב okay. עליו את זה גם אפילו. כן. מה שאתה אומר, אני חושב עליו, על פדרו. אז, מה? אז... למה אתה שם? כן. טוב, בסדר, אתה בסדר, אבל מה, אתה שם? טוב. אז יפה, אז זה הלוקאס וסקס של ריאל מדריד, שתמיד מפרגנים לכולם בריאל מדריד, ולא, מעולם לא פרגנו, אז אנחנו פה לפרגן לו, אתה גרוע. אנחנו... אתה גרוע. מחלקת הספונסרים שלנו כבר עולה, אבל שוב, אנחנו לא נירגע ולא נשקוט עד שאביזר, שיער, קונדישנר, מספרה, מישהו יבוא לקראתנו, ואנחנו נדבר עכשיו על שיער, שוב על שיער, או על מישהו עם שיער, נכון? כן, כן. ו... כן. טוב, עזוב, נשמור את זה פעם אחרת. מה באת להגיד? לא, שאשכרה יש לי המלצה על ספר, אבל זה לא... יש <laughs> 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 לי גם, אבל הוא בחולון, אז <laughs> <laughs> זה לא חשוב שמות. אוקיי. אסטון וילה. מי שראה השבוע, עלו לגמר גביע הליגה. אחרי ניצחון הלסטר, ושר בתוספת הזמן של טרזגה, בישול של מצרי למצרי, אגב. אורי בא בגול, לא ידע נפשו. כן. באמת. ומור... והאוהדים נכנסו לדשא, פרצו לדשא, כאילו 1945. כן. גביע הליגה, כן, טורניר שמאמנים אחרים לא יודעים בכלל מתי זה. כן, השחקנים ו... לא רוצים לפרוץ לדשא בטורניר יפה, <laughs> יפה אמרת. אז הרבה אנשים קצת זלזלו ב... בשמחה הזאת שלהם המופרזת, צריך להבין שבעונה רעה אסטון וילה, פתאום היה להם רגע, ואני חושב שמבחינתם לעלות לגמר, מחזיר אותם קצת, מחבר אותם לעבר, איזה קבוצה, שבע אליפויות, שבעה גביעים, זכתה בגביע אלופות ב-1982, אז להיות שם עוד פעם, זה מחזיר אותם אחורה. ואני חושב שבתוך החזרה האחורה הזאת, אה, יש את צ'ק גריליש. לא יודע אם אתה... זה? דמות מכנופיית ברמינגהם. יפה. הוא היום השחקן הכי של פעם. זה הגיוני המשפט הזה? כן. כן. Uh, השיער הזה שיש לו הוא הלוק של ג'ורג'י בסט. אגב, הוא משחק עם הגרביים למטה. בגלל שפעם הוא ראה איזה כתבה על ג'ורג'י בסט, מאוד אהב את זה שהוא משחק עם הגרביים למטה, ועד היום הוא עם גרביים למטה, למרות ששופטים אומרים לו, תשמע, זה לא הגיוני, אבל יש לו שם מגן עצם, איפה שהוא תקוע, בתוך הזה. Uh, אני חושב שיש לו את סגנון המשחק הכי חופשי היום בכדורגל האנגלי. הוא שחצן, חצוף, מעצבן ואדיר. באמת כן. אדיר. ילד רע טוב כזה. יפה. והוא תמיד נחשב לכישרון כזה עם סיבוב בראש. בן אדם שאין לא משנה מה תעשה, הוא יחרב את זה לעצמו. שיחק הרבה מאוד שנים עם נעליים קרועות לחלוטין, אבל... כי מונע תפלה, הוא חזר מפציעה קשה, והנעליים התחילו להיקרה לו, והוא הבקיע גולים, אז אמר טוב, אני משאיר את זה ככה. נראה באמת כאילו הוציאו אותו עכשיו מאיזה שכונת עוני, איכשהו, ושמו אותו באסטון וילה. והיו לו הרבה מאוד שנים שדיברו עליו, אמרו לו צריך להתרכז בדברים כאלה ואחרים, והעונה הוא סוף סוף מתרכז בכדורגל, ומספק כדורגל מדהים, באמת, גם שערים, גם בישולים, זה האיש הכי טוב באסטון וילה, ואני חושב שבעידן הזה שבו הכדורגל האנגלי נמצא עכשיו, שהכל... כאילו מצאו את הנוסחה להצלחה, עם לעשות הכל מסודר, מחלקות נוער ונפרעות צעירות ושחקנים. והכשרת מאמנים זה בעיקר מה שהם עבדו עליו. ושחקנים כאלה, כמו פס ייצור כזה של שחקנים, אז סבבה, יש להם את מדיסון ומאונט וג'יידון סנצ'ו וכל השחקנים האלה. אני חושב שבתוך כל הדבר הזה, דווקא עכשיו, היא צריכה את הג'ק גריליש הזה. שזה, אתה יכול להשוות אותו למי שאתה רוצה, לגסקוין, לא יודע מה. להוסיף קצת, אתה אומר וודקה. יפה, וזה שחקן שלפני... חמש שנים בערך, הוא היה יכול לייצג את טירלנד. שורשים. אמר, אני מעדיף את אנגליה. שורשים. שורשים בשיער. מעדיף לייצג את נבחרת אנגליה, מאז הוא לא קיבל זימון, ומה שהוא עושה, העונה. הוא היה רק בנבחרות הצעירות, נכון? נכון. גם, מעט מאוד הופעות, היה באיזה טורניר אחד. כן. אני קורא לאנגליה. כן. טייק, צ'ק, צ'ק, צ'ק גריליש. הוא מגניב. הוא אדיר, והוא יכול לתת את הבלתי צפוי בצפוי שאתם הולכים להיות בשנים הבאות. ואולי הבא. הוא יחזיר את השביל באמצע, או את מה שהוא עשה שם, אני יודע, את, את, את ה... הקסדה כזאתי, לבד? זה טורנגולת ה... כזה. ה... כן, כזאת. זה קוק... כן, אני זה יודע. זה קוקטייל, אז, אחי. אני, אני בעד ג'ה גריליש. אנחנו בעד ג'ה אה... גריליש. ממש, אבל. אנחנו גם בעד אריקסן. או! יפה אמרת. עוד קשר, מספר 8 שלנו הפעם. כן, אגב, כריסטיאן אריקסן עבר מיטות עינם לאינטר, ושיחק אתמול בגביע. שיחק, ואיך שהוא נכנס, הקבוצה הבקיעה, והנגיעה הראשונה שלו בכדור הייתה הגבהה כזאת לתוך הרחבה, שלא עברה את השחקן הראשון, ואז האוהדים של טוטנאם צייצו, אה, קחו אותו, אינטר, קחו אותו. תמיד הוא היה כזה, פתאום הם לא סובלים אותו ולא האמינו בו, והם החתימו את ג'ובאני לו צ'לסו, ויש להם תחליף, ושכחו מי אריקסן. אבל אני חושב שאריקסן הוא חלק מאחד המהלכים הכי מסקרנים היום בכדורגל העולמי. זה מה שקונטה עושה באינטר. הוא פשוט, הוא פשוט בא לאינטר, והוא מלמד את כל האיטלקים מה זה תה עם חלף בארבעה חצי צהריים. כן, הוא כזה מאלה, אתה יודע, שנגיד, נוסעים, נגיד, לטיול אחרי צבא בהודו בדרום אמריקה, וחוזרים לארץ, והם כאילו, נגיד, אלה שטוסים בדרום אמריקה, חוזרים לכל בספרדית כזה. כן. אתה נוסע להודו, פתאום, כול חשדתי. כול חשדתי, אתה נוסע לאמריקה להיות מובר, אתה חוזר לכל כך הזה. שימו לב לסיטואציה. This is England, man. אתמול אשלי יאנג, כריסטיאן אריקסן, שבדיוק החליף את אלכסי סנצ'ס, שעל הספסל ממתין ויקטור מוזס. פייב. כן, חמישה שחקנים שלפני שבא... חצי שנה היו בפרמיירלי. ו... וזה מעניין כי קונטה הוא בונה קבוצות לא תמיד לפי מה שהמיינסטרים יחשוב שצריך לעשות, אלא יש לו את הרעיונות שלו, את השחקנים שלו, שמתאימים לשיטה שלו, וגם אם אף אחד לא מאמין שהשחקן הזה יכול לעשות את מה שקונטה הביא אותו לעשות, הוא מצליח לגרום לו לעשות את זה. ובתחילת העונה, אפילו שאינטר שיחקה טוב וניצחה, הוא כל הזמן אמר, חסר לנו עומק, חסר לנו שחקנים לשיטה שלנו, קשה לי ככה, הוא התלונן. והוא מביא עכשיו או שחקנים שהיו טובים איתו, או שחקנים שהיו טובים נגדו. אריקסן הרבה פעמים תפר אותו כשהוא היה מאמן של צ'לסי והוא שיחק בטוטנאם. וויקטור מוזס זה שחקן שהתקופה הכי טובה שלו בקריירה, אבל בפער עצום. הייתה כשקונטה היה שם ושם אותו קיצוני ימני כזה, בתוך המערך הזה. גם אשלי יאנג, אתה אומר, כאילו... זה באמת מדהים. זה נראה כמו העברה הכי הזיה בעולם. כי אני חושב שאנשים עדיין לא עיכלו ולא הבינו, כולל אני, אולי אתה. אני לא. אתה עם חולצה של אינטר. מה הסיפור? זאת אומרת, התקדמת? דעכת? אריקס עכשיו, הוא התקדם? כן. הוא אפילו אומר הטרלה, שמח לעבור לקבוצה גדולה. שזה אינטר, תשמע, אינטר עדיין במאבק האליפות. אגב, ב ונראה, הוא נראה, לקח את 24, לא? הוא היה 23? נראה לי בטוטנאום, אני כבר לא זוכר. ונראה לי שהוא גם עשה פה משהו כזה. אה, לא, אינטר... כי זה הקטע, כי אתה כבר לא מבין. אתה אומר, רגע, אינטר, מה אתם עכשיו? לא, לא, אינטר במאבק האליפות, ואני חושב שכל המהלכים האלה שנעשו, לאו דווקא אם הם יצליחו העונה, <אח> זה סוג של הוכחה שגם קונטה אה, רוצה כנראה להישאר שם ולבנות משהו אמיתי, וגם שאינטר תיתן לו את הכלים לעשות את זה. אני חושב ש... ואשלי mm -hmm. אה, יאנג, יכולים להוסיף? כן, בישל אגב במשחק כן, הראשון כן, שלהם, כן. בישל. אשלי יאנג, אחי. בישל אלאוטרו, שבכלל, אתה יודע שהוא בן 62, זה מדהים איך הוא מושך, אה? האמת. אגב, הם שלוש מתחת, כן? שהם יובנטוס 51 נקודות. כן, לאציו הם משחק אינטר... חסר אגב? לאציו, שנייה. יובנטוס 51 נקודות פלוס 19 בגולים, אינטר 48 פלוס 24, כלומר, ולאציו, מקום שלישי משחק חסר 46, ניצחון שלה, והיא נכון, נכון. מעל אינטר. נכון. אז זהו, אין מה לכתוב יותר הביתה בטבלה הזאת. אז אני אומר, ההחתמות האלה, ויקטור מוזס ואשלי יאנג, זה לתת איזשהו עומק לקבוצה שהוא רוצה. אריקסן זה לא עומק. אריקסן, אני חושב שזה יכול להיות גיים צ'יינג'ר, יכול לתת להם את מה שהיה חסר, כי לוקאקו ולאוטארו, שאין להם הרבה תחליף, ייהנו מאוד מהמסירות שלו, וכבר אתמול היה איזה גול של לאוטארו, בנבדל אמנם, אבל אפשר היה לראות איך אריקסן מבין מה החלוצים האלה צריכים. יש הרבה החתמות גרועות בינואר, המון, שאף אחד לא מדבר עליהן. אני חושב שזאתי יכולה פוטנציאלית להיכנס לרשימה של הטובות. אה, אריקסן. אגב, אייקס ויוצאיה. זה כבר לא נחשב, נכון? הוא כבר יוצא אה, טוטנדהום. בוא נדבר על ליברפול. בוא נשתף גם, מי? מאחורי הקלעים. כן, קשה כבר. קשה, קשה מאוד. עכשיו, אני, אני, זה, אני לא זוכר אם שאלתי את זה, אבל מעניין אותי לשאול אוהדי ליברפול, ועוד מעט נתחיל לארח מדי פעם כמה חבר'ה שאוהדים את ליברפול. שאתה מחכה 30 שנה נגיד, וכשזה היה דרמטי, הפסדת את זה, אז עם ההחלקה, נכון. עוד מה עכשיו זה? זה טוב כאילו, כי אתה חוגג מלא זמן, או שזה קצת מבאס כי זה לא דרמטי, או שמה זה אכפת לי סוף אחרי 30 שנה לצידי לזכות שכל הקבוצות האחרות, לא יודע, מתנגשות אחת בשנייה? זה ממש מעניין, כי הם פשוט משחקים, הם מנצחים כל הזמן. כן. זה כל אחד? כן, אחד ו... מול ו... יונייטד הם ניצחו את כל הקבוצות העולם. נראה לי זה בטרמנק. מה שאתה גם רוצה פה להגיד, שזה אין פה... כאילו, מה שבוע שעבר אמרת להם, אהבתי מאוד, שזה באמת אחת הקבוצות, צריך להתייחס, אחת הקבוצות... עכשיו אנחנו ניגע בזה עוד, כאילו. אבל פר משחק, כאילו, זה יפה וטוב, אין פה... הם לא הורגים יותר מדי. קלופ אומר אתמול אחרי הניצחון על ווסטאם, כאילו הכל מדוד, הוא לא מרוצה. אני אומר, הוא לא מרוצה, אבל עדיין 2-0 קליל. ואני חושב שיש משהו מאוד נורמלי בקבוצה הזאת. יש הרבה קבוצות היסטוריות שיש בהן משהו מיתיק כזה. אפילו ה invincibles אפילו ברצלונה. כן, כמו שפה בהם... אפילו קשה להגיד מי הכוכב האמיתי. יפה, כל... זה גם אחד הסודות. אגב, אתמול מוחמד סלאח, אני חושב, היה כוכב או ג'ורדן אנדרסון, או אליסון. אתה יודע, אני לא מצליח אפילו לבחור, אבל אתמול מי היה הכי טוב. <שמע> וזה במשחק שמנה לא היה, ואוריגי <שמע> החליף שמנה אותו. שמנה אגב, בעיני רובה, רבים, הוא המספר אחד יפה, ולגבי השאלה שלך, מה, מה קורה עכשיו עם ליברפול? כי הם הבטיחו רשמית, איך אמרת? הם הבטיחו נכון? הישאר עדיין נשארו בליגה, הם צריכים 50% מהנקודות. גם, וזה, במידה וסיטי מנצחת הכל. ולכן, אני חושב שהאליפות, אפשר להגיד, היא כבר שלהם, אפשר ו... אפשר להגיד. לא, ברור, בסדר, אתה יודע, יש... לא, די, חלאס. יש... ליברפול <אז> זכתה באליפות. וואו! Okay. Wow! אז מה, oh! עושים, מה עושים עכשיו? מה עושים עכשיו? כי הרי שמענו את קלופ מדבר על המשחק החוזר מול שרוסברי. שאין לו עניין אה, לשתף שם, כי השחקנים שלו צריכים מנוחה. כן. ואתה אומר, בוא'נה, נשמע... מה, איך אנחנו כפודקאסט יכולים לאתגר את ליברפול הגדולה, אתה אומר. נכון. זה מה שאתה אומר. אז אני אומר כזה דבר, אתה לא רוצה לשחק מול שרוסברי, כי המשחק הזה, אתה רוצה לנוח, יש לך עוד אה, מלא משחקים לנוח בליגה פתאום, איזה <laughs> קטע. אבל לא. אני חושב שמה שליברפול של יודעת שהיא יכולה לעשות עכשיו, זה לקחת את ספר השיאים ולשנות אותו. לשבור לו את הצורה. כן, הרי יש את ה... שיאים שעשתה סיטי נגיד לפני שנתיים, שלוש, שבע עשרה, שמונה עשרה, שנתיים. ופתאום, בלי איזה משהו יוצא דופן, ליברפול עומדת שם ויכולה לרסק הרבה מאוד דברים. אז בואו נסתכל, מאה נקודות. זה השיא שקבע, אז זה... הקבוצה של גוארדיולה. כמה נקודות יש לסיטי עכשיו? שבעים, נכון? כן. שבעים. כמה מחזורים היא שיחקה? יש okay. לה עוד 14 משחקים, נכון? 23. כן. אני 14 בדיוק. משחקים זה 42 נקודות, נכון? Mm -hmm, כן. אה, צריכה עוד 30 מתוך 42, שכרגע הקצב שלה הוא 98 <laughs> אחוז. <laughs> <laughs> כרגע הקצב <laughs> שלה הוא מרתון בריצת 100 מטר. יפה. זה שיא מטורף, שאם היא שוברת אותו, היא עוד, מה שאני אמרתי בשבוע שעבר, יכולה, אתה יודע, לחזק את מעמדה כאחת הקבוצות הגדולות בהיסטוריה. כן. Okay. הכי הרבה נקודות בבית, זה שיא של צ'לסי. 55 מ-2005-6, כמובן שהיא יכולה לעבור את זה, יש לה כרגע 36, כל הנקודות בבית, אז אם היא תמשיך ככה, שלה. הכי הרבה נקודות חוץ, 50, זה של גוארדיולה, מ-17-18, כרגע יש להם 34. עזוב, גם, אם הם ממשיכים ככה, זה שלהם. שלושה שיאים כבר, הכי הרבה ניצחונות. 32 ניצחונות, זה השיא כמובן של גוארדיולה מלפני שנתיים. היא צריכה עוד תשעה ניצחונות, זאת אומרת, תשעה היא משווה עשרה שלה. ניצחונות בית, ניצחונות חוץ, ניצחונות רצופים. שמונה עשר ניצחונות רצופים, זה השיא. יש לה כרגע חמישה עשר. תסתכל על לוח המשחקים שלה, היא כבר עברה כמעט את כל הגדולות. אה, יש לה רק את סיטי, אני חושב, עוד פעם אחת. היא אה, ב... יכולה לעשות את זה בקלות. רוצה שיא שכבר שברה? קדימה. מוחמד סאלח. אתה יודע שהוא לא היה בתיקו. נגד יונאי אתה תיקו, נכון? נכון. בתיקו, המשחק היחיד שלא ניצחו נכון. נכון. מוחמד סלאח עם 30 משחקים רצוף, 30 ניצחונות רצוף. השיא בהיסטוריה הוא זה. מדהים. כלומר, הוא משפר אותו כל שבוע. במקום השני בהיסטוריה, מילנר. 23 ניצחונות רצופים. מדהים. ג'ו גומז, בקום. אגב, שיאים שהיא לא יכולה לשבור. 30 משחקים רצוף, הבן אדם עלה בהרכב והם ניצחו. בסדר. 30! אין תיקו, 30! אבל הם מנצחים כמעט כל משחק. בסדר, אבל הוא... ותחשוב איזה מדהים זה שבתיקו היחיד הוא לא היה. וגם נגד שרוסברי? שרוסברי. שרוסברי? אגב... זה לא הספר בשיא, אל תדאג. שיאים שהם לא יכולים לשבור, לדעתי. הכי הרבה שערים. 106. 106, כרגע... מה, הם 56? לא בקצב. נכון? 56. 56. לא, לא בקצב. הכי מעט ספיגות. לא, יודע מה, יש 38 משחקים עוד לא, לא. הם צריכים עוד 14 משחקים, זה 44 גולים, 44 חלקי 14, זה 3-1. לא, לא, לא. הם לא, הם לא, אבל הם לא כזאת קבוצה, הם קבוצה שמנצחת כש... בדיוק. ביעילות, לא בהפרזה. הכי מעט גולים לספוג. 15 גולים ספגה צ'לסי של ז'וזה מוריניו ב-2004-2005. לא יכולים לשבור את זה. יהיה קשה לשבור את זה. יהיה קשה לשבור את זה. כמובן, לסיים בלי הפסדים. זה להשוות את השיא של ארסנל. 49 משחקים ללא הפסד. כרגע הם על 41, תחשוב. אגב, הם יכולים גם לשבור את שיא הקיץ'. זה גם. בקיצור, קיצר אנחנו תקשיב אנחנו גם מאתגרים אתכם וגם שוב נעשה עוד מעט דברים כל מיני מיוחדים וכל זה שיש לכם הצעות על ליברפול כי כן נצטרך להכניס אותה על ההרכב גם אם לא כל הזמן, מדי פעם שלחו לנו, אה? פייסבוק, לאינסטגרם, לאופמן, לי, כן, נעבור לחודש? זאת ליברפול, כן. יאללה בוא נתחיל עם הבונדסליגה. כן, נתקלתי באיזה נתון, אני תמיד ידעתי שזה ככה אבל הייתי צריך את המספרים, בעמוד של הבונדסליגה. מפרסמים שכמו תמיד הבונדסליגה היא הליגה עם הכי הרבה שערים באירופה. יותר מזה, שיא חדש נקבע בחצי העונה הראשונה. אז הבונדסליגה מעלה אה, את המספרים ומודיעה חבר'ה, שיא חדש, הבונדסליגה כרגיל, הליגה עם הכי הרבה גולים באירופה. ויותר מזה, אה, נשבר שיא חדש בבונדסליגה בסיבוב הראשון. עכשיו, ממוצע גולים למשחק בסיבוב הראשון בבונדסליגה היה 3.21. Okay, אוקיי, אתם איתי uh, על המספר הזה? כן. זאת אומרת ש-2-1 זו תוצאה נמוכה בליגה הגרמנית. כן. Uh, עכשיו, הם עוד מפרסמים שבסך כל המשחקים, 3% הסתיימו ב-0-0. 3%, זאת אומרת ש-0-0, 1 ל-3, 4 מחזורים, משהו כזה. עכשיו, אתה מסתכל על הטבלה, קצת מקומם. אתה מסתכל על הטבלה הנוכחית, uh, ואתה רואה שיש שלוש קבוצות שההתקפה שלהן היא קיצונית, שזה ביירן מינכן, ברוסיה דורטמונד וארב לייפציג. Mm. כולן עם יותר מחמישים גולים. כשתלך לליגות באירופה, בכל ליגה יש קבוצה אחת אולי שהגיעה לחמישים. כן. אולי שתיים, אבל אולי... שלוש זה כבר מוגזם, והם שיחקו כמובן הכי פחות משחקים בבונדס <אז> ואז אתה מסתכל על השנים האחרונות, אז קח את רצף האליפויות האחרון של ביירן מינכן, ב... רק בעונה אחת הם לא כבשו הכי הרבה. זאת אומרת ש... ברוב המקרים, הקבוצה שכובשת הכי הרבה, זה הכלי נשק המרכזי בגרמניה. תכבוש הכי הרבה, זה שלך. לאו דווקא ההגנה. כן, ההגנה הכי טובה היא ההתקפה שם, ב, הפוך. באליפות האחרונה שלא הייתה של ביירן, אלא של ברוסיה דורטמונד, אז לדורטמונד הייתה את ההתקפה הכי טובה, לביירן הייתה את ההגנה הכי טובה, היא לא זכתה באליפות, דווקא דורטמונד. ואז אתה מסתכל על שלוש הקבוצות האלה, ושואל את עצמך, איך אני עכשיו, מפה, עד סוף העונה, למי יש את הה למי שאתה התקפה הכי טובה, הרי ברור לנו לביירן מלחן יש את אה, לבנדובסקי, אה, מקבל עזרה מגנברי, מולר פתאום חוזר לעניינים, אה, אוקיי, זה מה שיש לה. ארבל לייפציג, יש לה את תימו ורנר, מקבל עזרה מסאביצר, חבר. אה, פולסן לפעמים, אמיל פורשברג לא בעונה טובה, עכשיו הביאו דני אולמון, נראה מה הוא יכול להוסיף, ויש את ברוסיה דורטמונד, שהיא, אין לה לכאורה מפציץ אחד גדול, בטבלת הכובשים. עם 20 כמו ורנר ולבנדובסקי, יש לה את סנצ'ו, יש לה את רויס, יש לה את עזר, יש לה אה, אפילו אשרף חכימי וגריירו וכולם כובשים, ופתאום מביאים את הולנד. ואני שזה... חושב שאנחנו לא מייחסים מספיק חשיבות למעבר הזה, כי אנחנו רגילים מזה לזה שדורטמונד היא מכונת שערים, אבל אני חושב שאיתו, אה, היא תהיה כל כך קטלנית. היסטורית. Uh, לא יודע אם היסטורית, אבל כל כך קטלנית שהיא לא תיתן להגנה, לפעמים מזוויעה שלה, להשמיד לה את מה שההתקפה עושה, כי הוא מנצל מצבים ברמה הכי קיצונית ש... שנראתה בתקופה האחרונה, הוא פשוט, uh, כל מה שהיא הייתה צריכה הקבוצה הזאת, היא הייתה מגיעה להמון מצבים ומחטיאה, אין אצלו חוכמות, uh, ואני חושב שהתוספת שלו הופכת את דורטמונד באיזשהו מקום למועמדת מאוד מאוד רצינית. להתמודד על האליפות, אולי אפילו לתת פייט אמיתי לביירן, כי יש לה את ההתקפה הכי טובה. יש לה את ה... נכון שעכשיו אין לה את הכי הרבה גולים בליגה, ביירן יש לה, כן. אבל אני חושב שאנחנו נגלה עם הזמן שהצירוף הזה שלו יכול לשנות את מאזן הכוחות, אני אולי טועה פה, אבל זו ליגה שמקדשת גולים, והמשחק אפילו שהוא שיחק מול אוגסבורג, כן? הם היו בדרך להפסד. הוא נכנס ופשוט הפך את המשחק הזה, כי הוא יודע להבקיע גולים. טוב, הפרק שלנו היה אחרי פעם אחת, לא אחת פעם השנייה, נכון? נכון, פעם השנייה לא דיברנו. ואני רוצה להגיד משהו עליו, שהרי להגיע לשם זה הגאונות, ועל זה דיברנו. זאת אומרת, שאתה בא למקום שאתה יודע שימנף אותך עוד יותר אולי מאשר ללכת עכשיו אולין על עצמך, ואולי יהיה הרבה יותר קשה. נכון. פה תבוא מלברג'ה. ככה הוא גם בהתקפות. אוקיי, זו תכונה, שמצד אחד, מה אתה בא להגיד? יש לו מתוך החמישה גולים, נ שלושה אם אני לא טועה, לפחות שניים. זו גם גאונות. נכון. הבן אדם יודע לאן לרוץ, איפה לרוץ, ואיך... נראה שהוא יודע גם מי יקבל את הכדור. יש את, את הגול הראשון במשחק הקודם, יש לו שניים, אחד מזווית אפס כזה. כן. והגול השני הייתה ביתה, עד עדף לא טוב, והוא עף על הריבאון וכובש. לא, סבבה, ניצול ריבאון זה דבר אחד. יש לו איזה שני לא, מהלכים, ברור, ברור. מנור סולומון אגב היה פה וסיפר איך שהכדור הגיע לדודו בגול הראשון לדעתי, זה היה נגד אטלנטה אני חושב, ולא ואז הוא אומר שהכדור היה לפני דודו אני כבר לא זוכר את זה מי זה היה, הוא... ואני מתפלל שהוא ייתן לדודו, כאילו אתה אומר, אתה כבר אומר הכדור ילך לשחקן אחר שהוא לא אני, כן. וזה ייתן לי את המצב הכי טוב, אז בזה עולן בגיל הזה אגב שזה דבר שנרכש, אגב, מנור סולומון צעיר, אבל אם בגיל הזה כבר יש לך את הדבר הזה, מה הגבול הוא השמיים אחי. יפה, איזה קלישה לתת פה, אז אני אומר, בתוך הפסטיבל גולים האלה, תנצח הקבוצה הכי טובה בכיבוש, ואני לא פוסל את העובדה שזה יכולה להיות דורטמן. הוא, הוא במקום, סתם, הוא, הוא החלוצה, החלוצה שלנו, ליטרלי, היא החלוצה. קריסטין? קריסט, סינקלר. קריסטין סינקלר, כן. 185 גולים כבשה אתמול נגד המדינה שאתה תגיד, סנט, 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 סנט קיטר ניבס, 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 ניבס. כן, <אח> המדינה של קים קולינס, אלוף עולם ב-100 מטר ב-2003. כפה <קפה> עליו, uh, כבשה את השאר ה 185 נכון. שלה בתולדות נבחרת, כאילו במדי נבחרת, קנדה, וזה, היא עברה את אמי וומבח, היא ניפצציה. של האמריקאית. של האמריקאית, אמי וומבח, ולה יש מאה ועכשיו, היא בטופ, אגב, בגלל שבגברים כבשו פחות, היא בעצם השחקנית, היא שהיא הבן אדם. נכון. עם הכי הרבה גולים בנבחרת, נכון? Uh, בכדורגל נשים, לפעמים הבדלי הרמות אפילו, בוא נגיד, קיצוניים, וההבדלים האלה מאפשרים חגיגות שערים. אגב, היא הוחלפה אתמול באיזה דקה, הרבה... בוא, אני אתן לך את כל המספרים, כן? יש לה 185 שערים ב-290 משחקים בינלאומיים. זה גם משהו שהוא קצת קיצוני בעולם הכדורגל, אבל היא עשתה את הבחורה שלה בגיל 16 בשנת 2000. בשנת 2000, זאת אומרת, היא כבר 21 שנים, 20 שנה משחקת. מול 41 יריבות שונות, הבקיעה במונדיאלים, במוקדמות. המשחקים, המשחק שהבקיע עכשיו, הצמד הזה, מוקדמות המשחקים האולימפיים. היא שחקנית שעברה את כל הטרנספורמציה של כדורגל הנשים. ראיתי איזה כתבה איתה שהיא אומרת בהתחלה, כן. אף אחד לא, לא עניין אותו בכלל מה קורה איתנו וזה, והיום כולם מדברים, ו, ומה שמדהים בשיא שלה זה גם התגובות, כן? זה... כן. חוצה, כן, uh, פרגנה ו... צייצה ג'ייסון uh, טרודו, ראש הממשלה. הממשלה הקנדי, וזה קורה אגב בתקופה שגם הכדורגל הקנדי, גם כדורגל הגברים, אני חושב באיזושהי פריצה, יש את אלפונסו דייוויס מברן מינכן, ג'ונתן דיוויד מגנט, שמככבים, mm. ובאמת הכדורגל הקנדי מקבל במה שלא קיבל בדרך כלל, והיא, מה שמעניין לגביה, שהיא הכי לא סטאר שקיים, אני חושב. כן, אגב, אם אתה רוצה, אז היא גם הכי אה, לא אנוכית, זאת אומרת, אושרת אה, עיני, שאגב, נמצאת עכשיו במניקור, וביקשה שאני לא אספר שהיא נמצאת במניקור, אה, מספרת שבמשחק נגד שוודיה בשמינית גמר, קנדה היו פיגור 1-0, בקה 69, פנדל לקנדה, היא נתנה לשחקלית אחרת, שחקלית העתיד, לפי עיני. אה, ג'ני בקי, ליבות, הפסידה, אה, החמיצה, וקנדה הודחה. זה כאילו <laughs> זה סיפור עצוב <laughs> חשבתי שיש בזה משהו הרואי <laughs> עצוב במידה <laughs> okay. אבל לא זה מראה מי נותן פנדל. <laughs> מי, מי, מי מהשחקנים הרמה הזאת נותן פנדל למישהו מישהו שרודף אחרי שיא רודפת אחרי שיא ככה נותנת החלטה רעה שלה שני המקרים <laughs> ובגלל <laughs> זה נספסל אותה לא סתם אבל כן אגב נייק הוציאו גם נעל מיוחדת ספיישל <laughs> אדישן. Uh, <special edition. laughs> <laughs> ועוד משהו לגבי אגב הסיב בגברים, כן אנחנו. כן, אני חושב, חושב שהרבה אנשים יגידו, כן, אה, אבל זה כדורגל נשים, ומול מי היא משחקת. לא כן? אנחנו. יכול להיות שגם אנחנו, אבל אולי צריך... אולי אנחנו. יפה. אבל צריך לשים בפרופורציות בכלל את השיאים האלה של שחקנים, הרי כל מי שיגיע לשיא כזה, ברור לגמרי שהוא שיחק אה, או יותר משחקים או מול יריבים פחות טובים, כן? לצורך העניין, רונלדו, שהוא מאוד קרוב, אה, הוא באמת יוצא דופן, אבל רוב שחקני הנבחרת, אפילו מסי, משחקים מול נבחרות קשות, לא מצליחים להבקיע הרבה. ולכן הם לא ברשימת השיאים, שמי שמוביל זה עלי דאי. 109, רונלדו מקום שני עם 99. יפה. אני חושב שרונלדו יעבור אותו וזה יהיה מדהים, כי זה יהיה באמת פעם ראשונה שבשיא כזה מחזיק שחקן שהמשחקים שלו אה, כולם ברמה גבוהה. עלי דאי, מתוך ה-109 שערים שלו ב-149 משחקים, אה, רק שלושה היו מול נבחרת אירופית, והנבחרות האירופאיות האלה היו מקדוניה, בוסניה ואוקראינה. בעוד שרונלדו כבש מול הונגריה. לא משנה, רוננדו לא כבש במונדיאלים. כבש תמיד, כבש, האיש כובש, ספרד. עלידה היא, היא הרבה מאוד מהשערים שלו מול נפאל, מול צ'ייניז טייפי, צ'ייניז טייפי, וכל מיני כאלה, ובסדר. <laughs> <סינקלר>, סינקלר לא הייתה יכולה לעשות שום דבר מלבד מה שמתאפשר לה, <laughs> והיא כבשה בכמויות לאורך שני עשורים, <laughs> והיא באמת דמות ש אין לה כריזמה יוצאת דופן. ראיתי הרבה רעיונות איתה, היא אומרת תמיד אהבתי כדורגל, מאז שמעניינתה קטנה. תמיד שיחקתי כדורגל, אלה הדברים שחלמתי לעשות. היא אמרה שכשהיא התחילה לשחק, השיא היה של מי ההם, כן. אם אני לא טועה. 158 שם. והיא אמרה, וואו, זה, היה, זה נראה לי כמו מספר דמיוני שאי אפשר להגיע אליו, ועם השנים... כן, סליחה, אתה לא, רוצה להגיד לא, אני משהו? רציתי... לא, שתסיים. היא uh, עשתה את מה שהיא עשתה, ומה שמעניין פה, שיש שחקניות שרודפות אחריה, ובאמת יכולות עוד לעקוף את זה בימי חייהן בקרוב. אלכס מורגן, עם 130. אלכס מורגן... או שהיא לא ברשימה. אז יש הרבה שחקניות שגם עם 100 ו... קרלי לויד מ-122, אבל היא כבר... נכון. אז בינתיים, קריסטין סינקלר, אני חושב ששוב, ההישג שלה מלמד אותנו איפה עומד היום כדורגל אנשים, כי באמת כל העולם מגיב לשיא הזה. עושים לה הרבה מאוד כבוד. אגב, אני אגיד את זה משהו כמו שצריך. Uh, אתה יודע מה הדבר היחיד שטוב, שפשר, הדבר היחיד שטוב, הדבר הטוב היחיד שאפשר לומר על קלישאה, כן. שהיא נכונה. נכון. קלישאות זה דבר נכון. אז ברור, אתה יודע, שאתה עכשיו אומר, קל יותר פה, או איפשהו פה, או, או אתה אומר, הכי טוב, uh, מתוך נגיד הטופ 10 עכשיו, של גברים ונשים ביחד, הלידה ה-10. אה, יש תשע נשים לפניו. כן. Uh, ורונלדו, המטרה של דעתי, יהיה טופ 10 uh, זה. עכשיו, איפה הקלישאה? מה הקלישאה? שהיא כאילו הבקיעה הרבה מול משחקים כאלה, אגב, גם על ידיים, מול יריבות, שאתה לא הכי מעריך, אז אומרים, הלו, גם נגד קונוסים צריך לדעת לכבוש. וזה נכון! לא, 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 לא. רגע, אני אגיד לך למה זה נכון. זאת הקלישה המטופשת בהיסטוריה. אבל היא נכונה. לא. היא נכונה. אם אתה שם לי עכשיו קונוסים במגרש, כל התקפה אני מבקיע. לא! מה לא? כאילו, סליחה, כן! אבל, אבל אם מישהו יבקיע יותר ממך נגד קונוסים, אתה מבין מה אני אומר? לא. הקלישה אומר לא, זה לא, הקונוסים לא זזים, אחי, אני עובר אותם, אני עובר אותם מבקיע כל התקפה. אבל הקטע פה שיש דרגת, זאת אומרת שלך, ולה מול קונוסים היא תבקיע יותר. כאילו עובדתי תבקיע יותר, אוקיי. מוומבך, גם וומבך, עיצבת את הקלישה, זה מה שהתכוונתי, זה מה שהתכוונתי. ואגב זה היה רגע יפה, אהבתי אותו. אז צריך להגיד ככה, גם מול קונוסים קשה להבקיע יותר משחקן הכי בעולם. אוקיי, סבבה. אוקיי, סבבה. כולה נגיד נשחקות מול קונוסים, נגיד, וזה לא, וזה לא, אל זלזל, אל זלזל. קל יותר, אבל יש מישהו שעשה יותר ממך. אוקיי. הוא בא מול הקונוסים האלה. עדיין, אני לא אוהב את הקלישה הזאת. אני לא אוהב קלישה. אני חושב שכל התקפה אני מבקיע מול קונוסים. אבל מישהו הבקיע כל התקפה יותר ממך. לא יכול להיות. כן. לא יכול להיות. כי הנה, אמי וואמבך, נגיד אתה אומר רוב משחקיה היו לכאורה קלים, בוא נגיד, כן, קלים מהממוצע שבו אנחנו רגילים. בסדר, עזוב, אני צריך פה אזהרת. מעכשיו ועד סוף הפרק, כל מה שאני אומר לא יכול להיות סקסיסטי, מזלזל וזה. תגיד קונוסים לא זזים. קח לדוגמה, הליגה הסינית. אוקיי. Okay. זהו, ופה אנחנו עוצרים, אין לי לא כל לדבר על זה. מישהו עדיין היה הבקיע יותר מאחרים בליגה הסינית, וכמו <laughs> שאתה אומר eh, נגיד עלי דאי, בול, כן. אגב. אז עלי דאי... הבקיע יותר מהרבה אחרים שלא שיחקו נגד נבחרות אירופיות. כל מלך שערים הוא מלך שערים בזכות. הוא מלך, יש לו כתר, מה אתה חושב, שהיה סתם הקטע? נכון, אבל קונוסים תוציא מהמשוואה, עזוב אותך. אני רק, הקלישה הייתה רק בניית עזר. עכשיו הגעתי לזה שזה משולש ושוקיים, חופפים, משל. אוקיי. סבבה? תודה. זה ההרכב. זה ההרכב שלנו, אה? סיימנו. קובי? ההרכב הזה מול קונוסים, כמה? יותר מהרכב של שבוע שעבר. אוקיי. שוער קובי? מגן ימני, הגביע הצרפתי, אבי לשלישי, נולד בפברואר, רביעי כל העניינים של ההולנדי, לטאם חמישי, מגן שמאלי, מספר חמש, מגן שמאלי, מספר שש וסקס, שבע גרילי, שמונה אריקסן, תשע ליברפול, עשר התקפה של הבודלסליג, אחת סוסיל קלר, שמע, יפה, לא, לא הגנתי כל כך, מוזן, לא כן. הגנתי כל כך. <laughs> יש לנו עוד משהו להגיד? סיימנו? תעשו טוב. תעשו טוב? תעשו טוב. אני רק רגע להגיד שהפרק בשיתוף, בירגרדן, אם עדיין, אם במהלך הפרק לא הלכתם עדיין, אז אנחנו בירה טובה, אוכל ממש טוב, אופן, וואו, רק שתדע שגורם בפודקאסט הפודיום, נו. שאל למה הוא לא הוזמן. התשובה נמצאת בידיך, אני שומעת. מקור בכיר. <laughs> יש <laughs> מצב שיצא טרה מהתשובה שלי, כי אמרתי, הוא לא יחשוד. אני? ולא, סתם, איננו, הוא גם מאזין, אז זה לא משנה. אבל באמת, אה, שני מקומות, הוד אה, השרון, תל אביב. שיטות והכל, ואנחנו נעשה שם משהו. אנחנו נעשה, yeah, we, yeah, will yeah, yeah. we will do, we do. תודה רבה לאיתי. תודה איתי. תודה איתי, איתי, אתה פה? תודה רבה לאיתי, ושוב, בונדר, פרק כדורגל ישראלי, זה הפרק השלישי של השבוע. תעשו.